בבית את ראש עיריית ירושלים, המארח שלנו מר משה ליאון, ברוך הבא לסוכתנו, שים לב, סליחה, ברוך הבא לסוכתך. מדהים, מדהים. אנחנו האורחים שלך. אנחנו גם אורחים בסוכה הזו. אז תודה רבה על זה ועל כל האירועים, שזה בעצם היום הראשון, א' דחול המועד, וזה האירוע הראשון בסדרה כאן בערוץ 20 ובשידור חי בכל חי ובעוד אתרים. החלטתם שהשנה לא נוותר לקורונה, לא יהיו אירועים ציבוריים. תראה, החלטנו לבצע כמה שיותר אירועים כאלה על מנת שאנחנו נעשה שמחת בית הישיבה, זה לא יעזור לווירוס. אנחנו נמשיך לחגוג, אנחנו נמשיך לשמוח, כמובן תחת ההנחיות של לא להתקהל, ומסכות זה הדבר הכי הכי חשוב, ואני מקווה שבאמת אנחנו נעמוד בכך. נכון? כאילו אנחנו רבים או משהו. נכון. אז קודם כל גילוי נאות. כן. אנחנו חולקים את אותו מניין, אנחנו מתפללים באותו גן ציבורי, פארק יסון, בירושלים, ודאי, בחוץ, לפי כל ההוראות ובריחוק גם שם. כן, נכון. תגיד לי, איך זה להיות ראש עיר בתקופה הזאת? תראה, האמת היא שאין הרבה זמן לחשוב איך זה להיות. אני יכול לומר לך שהתחושה היא שזה להיות ראש עיר בתוך קרב. כל יום אתה צריך לחשוב מחדש כיצד אתה נלחם גם בווירוס עצמו, וכיצד אתה נותן את מקסימום השירות לכלל התושבים. ותקשיב, ירושלים זאת עיר מיוחדת. ירושלים זה עיר שיש בה חילונים, חרדים, ערבים. בסופו של יום כולנו נאבקים יחד בווירוס הזה. ומה שאני עושה כל היום זה למעשה לגרום לכך שנוכל מצד אחד כמה שיותר לקיים חיים שוטפים, מצד שני לשמור על הכללים, וזה פשוט לא קל, אבל בהחלט משימה אפשרית. אז כמו בפסח נראה עכשיו את מסעיות השמחה עוברות בין השכונות. כן, כל תקופה, אתה יודע, עם מיוחדות שלה, יש לנו מסעיות שמחה, יש לנו אירועים כאלה, ללא קהל, אבל שהקהל בבית יכול ליהנות. הרי בסופו של דבר, אנחנו צריכים לגרום לעיסוק לאלה מה שנמצאים בבית. אנשים נמצאים בבית, סגורים בתוך בתים, בלי עין רע, יש משפחות ברוכות ילדים. וברגע שאנחנו נותנים להם פעילות מעניינת, כמו הפעילות כאן, הפעילות הערב, אז בהחלט זה תופס זמן, ואנשים מעבירים את הזמן גם בתחושת חג, אבל בהחלט תחת ההנחיות הכל כך מיוחדות. אתה יודע שלכל ראש עיר, לא רק בירושלים, תמיד לכל ראש עיר יש את הבייבי שלו, יש אחד שמאוד אוהב את הנושא הזה ואת הזה, ואחד כדורגל וכדורסל, וזה שאתה מוזיקאי לדעתי, ובעל רקע וגם הווה. זאת אומרת, ידעתי שאתה שר והיית בלהקת הרבנות הצבאית, ויוצאים כל מיני סרטוני ארכיון עכשיו, אני לא יודע אם אתה יודע, של הופעות בגוש קטיף עם מרדכי בן דוד וכולי, אבל שמעתי אותך בסליחות בכותל, ובואנה, אתה לגמרי בכושר, ואני חושב שזה משפיע על מה שקורה בעיר, ואני באמת רוצה להודות לך. לסיום, מילה למי שלא נמצא איתנו בעיר בימים אלה ומאוד חסר, נמצא איתנו בשידור, לא צופה בנו עכשיו בשידור חי, כי יום טוב שני של גלויות עכשיו בארצות הברית, אבל הרבה תושבי חול שהיו מגיעים וממלאים את העיר בהמוניהם בחגים ולא נמצאים איתנו השנה לצערנו. אז מילה להם, לתושבי חוץ לארץ. קודם כל אני יכול לומר לכם שאנחנו מתגעגעים מאוד מאוד. אתם חסרים לנו כאן בעיר. זה שאתם ממלאים את הרחובות של העיר, ושבסוכות אי אפשר לזוז בגלל שאתם מגיעים, והתושבים מכל רחבי מדינת ישראל מגיעים, זה בהחלט חסר לנו, עצוב לנו, למרות שזה חג שמח עצוב, אי אפשר לומר ששמח מאוד בחג הזה, אבל אני מבטיח לכם, אנחנו נשארים כאן, מחכים לכם, מצפים לכם, ואני בטוח שבשנייה הראשונה שיפתחו את השמיים, ויהיה אפשר לטוס מכל מקום בעולם לירושלים, אתם הראשונים שתגיעו, ואנחנו ביחד נחגוג איתכם את כל מה שהחסרנו בכל התקופה הזו. תודה רבה. ואז הכל יתמלא, גם הכותל המערבי, כל המקומות הקדושים והפיצריות, כן. הבייגלים. אתה יודע, בדרכי לכאן, אז אחד המפיקים כאן אמר לי, תשמע, אנחנו דואגים מה יהיה אחרי. אמרתי לו, אני ממש לא דואג מה יהיה אחרי. אין לי ספק בכך. שיום לאחר הקורונה בירושלים יהיה בום כלכלי. כלומר, יקנו דירות, תהיה עלייה, יגיעו תיירים, תהיה תעסוקה מלאה. מה שאני מתפלל ומצפה ועושה את כל המאמצים, שזה מה שיקרה, שהאנשים כאן בירושלים ישרדו את התקופה הזו.
יצליחו לעבור את התקופה הזו בשלום. תראה, גם ערב כזה, שהוא לכאורה נראה ערב פשוט, עומדים מאחוריו אנשי במה, עומדים אומנים, עומדים אנשים שלא הייתה להם פרנסה במהלך התקופה הזו, ואני זוכה, במסגרת התקציב של העיר כמובן, להעניק לאותם אנשים טיפת כבוד וחיים, למשוך את התקופה הזו, לעבור אותה בשלום, וזה מה שאנחנו מצפים כרגע. אז תודה לך, תודה למחקה למורשת ישראל, והעיר בוודאי עם עתיד, בניין בית המקדש. יש עתיד בטוח לעיר ירושלים, בעזרת השם, בקדנציה שלך. היתר חתום כבר, היתר הבנייה. תודה רבה לך, מר משה לאון. תודה רבה, חג שמח לכולם. ואתה מוזמן ליהנות ביחד איתנו עם יוסף קרדונר. בבקשה. תודה רבה.